היום בארץ חפר אני פוגשת לשיחה את אחד מחוקרי המקרא הבולטים בארץ, שמזוהה יותר מכל עם שאלת $1,000,000, מאין באנו? פרופסור ישראל קנול יעזור לנו לברר מאיפה הגיע השם ישראל, מה המקורות הדתיים שלו, ואיך היה פה כור היתוך אלפי שנים לפני בן גוריון. אם אנחנו מדברים על קו התפר הזה בין הסיפור המקראי לבין מה שאנחנו יודעים מההיסטוריה וממקורות חיצוניים, איפה המקור הראשון שבו אנחנו לומדים עלינו, על ישראל, ממקורות חוץ מקראיים? המקום הראשון שבו ישראל נזכר הוא מצבת מרנפתח. מצבת מרנפתח שייכת לפרעה מרנפתח, שאביו היה מגדולי הפרעונים, רמסס השני, שהוא זה שהקים את העיר שנזכרת בספר שמות, העיר רמסס, פיר רמסס, בית רמסס, עיר בירה חדשה. הוא שלט המון שנים, מת בגיל 95 בערך, ואז הילדים הגדולים שלו כבר לא היו בחיים, ומי שירש אותו היה בן העשירי או 11 פרעה מרנפתח, שעלה לשלטון בגיל 60 ומלך 10 שנים. ובמהלך התקופה הקצרה הזאת הוא נאלץ להתמודד עם כל מיני בעיות רציניות. היה משבר אקלימי אדיר בכל המרחב, מאיטליה, יוון, אין גשם, אין מה לאכול, הכל מתרסק, הממלכות ביוון המפוארות מתרסקות, ותושביהם יוצאים לחפש אוכל בין בים בין ביבשה. ממלכת החיתים המפוארת באנטוליה זועקת למצרים, אנחנו רעבים, אין לנו לחם. משבר אדיר. כולם מתחילים לזוז כדי לנסות ולהשיג לחם. הפלישתים שאנחנו מכירים יוצאים מאיי הים. ומרנפתח הוא הראשון שחווה במצרים גל של פלישה שהגיע מן המערב. גויי הים התחברו עם שבטים מלוב, לא יודע באיזה שפה הם דיברו, וניסו לפרוץ למצרים מן המערב ולהשתלט על אוצרות המזון שלה. והמצבה שלו מוקדשת בעיקר להצלחה שלו לבלום ולגרש את הפולשים האלה. בסוף המצבה, הוא מספר גם על מלחמה שהייתה לו בארץ כנען. נלחם נגד 3 ערים, אשקלון, גזר וינועם, ינועם כנראה על נהר הירמוק, ואחר כך הוא מציין גם שהוא נלחם באיזה קבוצה שבטית שקוראים לה ישראל, והוא אומר ישראל עבד, אין לו זרע, אני השמדתי אותו. זאת אומרת, האזכור הראשון שלנו בהיסטוריה החוץ מקראית הוא ממלך מצרי שטוען שהוא השמיד אותנו. מעורר מחשבה. אוקיי, אז על איזה שנה מדובר? זאת אומרת, באיזה שנה אנחנו... 1208 לפני הספירה. אז ב-1208 לפני הספירה אנחנו כבר יכולים לדעת שהיו ישראלים בארץ כנען. כן. הייתה קבוצה שהאפיון שלה היה ישראל. והיא קבוצה שבטית, כלומר כנראה שבטית נוודית, שאולי עכשיו עוברת לאיזו התיישבות יותר קבועה, והיא נמצאת איפשהו בארץ כנען. אם זה סדר גיאוגרפי, אשקלון, שפת הים, גזר, פנימה לשפלה, ינועם על הירמוק, אז כנראה אם ישראל היא צפונה לינועם, אז היא נמצאת בגולן בבשן. עכשיו, רק בשביל לעשות לנו סדר, 1208, בסיפור המקראי, איפה זה ממקם אותנו בערך? זה ממקם אותנו בזמן שיעבוד מצרים, אז זה קצת בעיה. אז זה דווקא לא מתאים. כן, אנחנו כבר נתקלים בבעיה, כי לכאורה הפרעה המשעבד היה רמסס, אז הם יצאו בימי הבן שלו שזה מרנפתח, ואז הם צריכים לנדוד 40 שנה במדבר, ואיך הוא נלחם נגדם בכנען. אז אנחנו כבר מבינים שהסיפור הוא לא סיפור פשוט, הוא סיפור מורכב.
כלומר, יכול להיות שיש איזו קבוצה שנמצאת משועבדת במצרים, וקבוצה אחת יושבת בכנען, היא לא ירדה למצרים. אוקיי, אז בשביל באמת לסבך את התמונה עוד יותר, בוא תעשה לנו סדר בעוד כמה מושגים. אוקיי, אני אשתדל. אם אתה מדבר על זה שאולי יש איזושהי קבוצה משועבדת במצרים באותה תקופה, מי זאת יכולה להיות הקבוצה הזאת? אז יש חוקרים שמציעים, וככה אני כתבתי גם במאין בנו, שמדובר בבני לוי. למה דווקא מציעים את בני לוי? כי בקרב השבט הזה יש הרבה שמות מצריים. למשל, השם משה, שהוא פירושו, זה כמו מסס של רמסס. הבן של מי שנולד לי, הייתה כנראה שם אלוהות מצרית, ואחר כך השם מסס משה, וכשהוא הופך להיות יותר מאמין באל אחד, מסלקים את הקידומת הזאת, ונשארים רק עם משה. מה, משה זה לא מן המים משיתיהו? כנראה שלא. אוקיי. וגם שמות אחרים במשפחה, פנחס, חופני ועוד, חנמאל, שם שבכותרות, שם כהני בכותרות, כולם שמות מצריים. אז אולי דווקא השבט הזה היה במצרים, והוא הנחיל את סיפור יציאת מצרים לכל השאר. כמו שבארצות הברית, כמה אנשים היו במייפלאור וחגגו את חג ההודיה, ואחר כך זה הופך להיות סיפור כל אמריקאי. זאת אופציה. אז והמשפחה הזאת שאתה קורא לה כאילו צאצאים של מה שאצלנו היום קוראים שבט לוי, איך קראו להם שם? מי הם איך היו? המצרים קראו להם? כן. המצרים מן הסתם התייחסו אליהם כקבוצה של שסו. שסו זה נוודים, בדואים, נודדים, אולי קשור למילה שוסים. באופן כללי הקבוצות של הרועים הנוודים כונו במצרים בשם שסו. אוקיי, אז זאת אופציה אחת של קבוצה שהייתה משועבדת במצרים. בשלב מסוים, אתה אומר אולי בגלל שהם היו נוודים, והם היו סוג של גם קצת, בוא נגיד, קצת יותר פרועים אולי, כאילו הם היו יותר פעילים, כאילו, אני יודעת איך אני אגיד את זה, איך אני אתאר את זה, נכון? המנהיג שלהם, משה, היה פרוע. באופן מסוים, הוא ודאי היה פרוע. הוא לא התחתן עם אישה מהשבט שלו, הוא התחתן עם אישה משבט לגמרי אחר, מן השבטים המדייניים שנמצאים לא ממש ליד מצרים. הסתבך לפי הסיפור המקראי, עם מעשה רצח, והיה צריך לנדוד הרחק, כי מצרים בתקופה שהיא הייתה עדיין חזקה, שלטה על כל ארץ כנען, ושלטה על מה שאנחנו קוראים היום מדבר סיני. אם אתה רוצה להתרחק מתחומי השלטון המצרי, אתה צריך להגיע לסעודיה. ושם, בצפון סעודיה, הייתה מדיין, ולשם הוא הולך. ושם הוא פוגש משהו מאוד חשוב ומאוד מעניין, שלא היה ידוע במקום אחר, ולא היה מוכר במקום אחר. את האל י' ה' ו' ה'. שדווקא, אתה אומר, במדיין הוא פגש אותו. אנחנו יהודים. הוא לא נזכר בין אלי כנען. שאלת אותי, אנחנו כנענים, נייטיבס? אם היינו רק נייטיבס, אני לא אומר שאנחנו לא גם נייטיבס, אבל אם היינו רק נייטיבס, מאיפה אנחנו מכירים את האל הזה? הוא לא נמצא בכנען, הוא לא נמצא בבבל, הוא לא נמצא בין האלים המצריים, הוא לא נמצא בין האלים החיתיים. הפינה היחידה שיש לנו עדות השם הזה נמצא שם, זה במדיין וסביבתה. מדיין, אדום, האזור של פטרה, שם רשימות מצריות אומרים לנו, יש שם שסו של י' ה' ו'. רגע, אתה מתכוון לפסוקים שמדברים על אדוני מסיני בא וזרק? לא, אני מדבר קודם, את רוצה תעודות חוץ מקראיות. הזכרתי המהפכן הדתי הגדול של מצרים, פרעה אחנתון, אביו
עשה כמה מסעות מלחמה באזור הזה של עבר הירדן ומדיין, צפון סעודיה, פטרה, בסביבה הזאת. והוא מספר שהוא נתקל בשסו של שעיר ובשסו של י' ה' ו'. אז כמובן הפסוקים ישר קופצים לראש, שירת דבורה, כולם יודעים בעל פה. אדוני בצאתך משעיר, מצעדך בשדה אדום, ארץ רעשה גם שמיים נטפו. וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, ויאמר, אדוני מסיני בא וזרח משעיר למו. בדיוק כמו בכתובות המצריות, אדוני ליד שעיר, ליד מדיין. אוקיי, אז יש לנו את הקבוצה של הישראלים שהיא נמצאת בכנען והיא פה. עכשיו פגשנו קבוצה אחרת, אתה אומר יש לנו שסו, המנהיג שלהם זה המשה הזה של בילה איזשהו זמן במדיין, הביא איתו את האל אדוני והוביל את השבט שלו, הנוודים, החוצה ממצרים אל עבר כנראה כנען. כן. יש עוד קבוצה שיכולה להתחבר לדבר הזה, וזה... יש בתוך המאגר הזה, יש אלו שבאו מחרן. אנחנו יודעים היום בעזרת בדיקות מעבדה, שהייתה הגירה מתמדת מאזור חרן, שנמצאת בדרום מזרח טורקיה, באזור הכורדי, מהסביבה הזאת, ממלכה שנקראה מיטני, שהמקורות שלה הם קווקזיים, הם באו מערי הקווקז והשתלטו על מיטני, והגנים האלו, הקווקזיים, חוריים, מתגלים אצל הרבה מאוד אנשים כנעניים. זאת אומרת, הייתה הגירה משם, וגם אנשים שמיים יכלו להגר מהאזור הזה של חרן ולבוא לכאן, סביר מאוד. זאת אומרת, גם הכנענים הם לא כנענים נטו. זאת אומרת, זה מה שהחקירה הזאת גילתה לנו, שחצי מהכנענים הם לא מקומיים. אז כל האשליה הזאת של הכנעניות השורשית, המקומית, פרחה באוויר. ועכשיו אנחנו מבינים יותר גם את התופעה ש100 שנים לפני זה, בזמן אחנתון, יש התכתבות, יש ארכיון שגילו אותו בבירה של אחנתון באמרנה, שכוסתה בחולות אחרי מותו. וחצי משמות השליטים בכנען, יש להם שמות לא כנעניים, שמות חוריים, כולל השליט של העיר האהובה שלנו ירושלים, שקוראים לו עבדי חפת, העבד של חפת. חפת היא עילה חורית, היא לא כנענית. אף מיתוס כנעני לא מדבר על חפת. העילות הכנעניות זה אשרה, ענת וכו'. זאת אומרת, תשכחו מהזהויות הטהורות. גם אז הם לא היו קיימות. אז זה בכלל פנטזיה לחשוב שהעם היהודי יהיה עם איזה זהות טהורה. הוא מיקס מההתחלה, מעורב ירושלמי. מההתחלה היינו מעורב ירושלמי. יפה. אז אם אנחנו מנסים לתת תשובה לשאלה, מי אנחנו למען השם? מאיפה באנו? מי אנחנו? אז אתה אומר, זה לא או שאנחנו ילידים, כמו שאומר בן גוריון, בארץ ישראל קם העם היהודי, וזה לא כל כך הסיפור המקרי שבאנו מאור כסדים וחרן וירדנו מצרימה וחזרנו ממצרים. מה התשובה? מאיפה? מי אנחנו? תראי, אנחנו ישות מעורבת שיש לה זיקות תרבותיות ודתיות חשובות לכל מיני כיוונים. אז דיברנו על האל יהו, אבל גם קוראים לנו ישראל. מה זה ישראל? תעזבי את הסיפור עם המלאך והקיסרית עם אלוהים. זה לא הולך, זה לא הולך. השמות כמו יחזקאל, מה זה יחזקאל? יחזק אל. האל הוא הנושא. אז גם בשם ישראל, האל צריך להיות הנושא. מה זה ישראל? יסור אל, אל ימלוך. מה זה השם הזה אל? זה השם של ראש הפנתיאון הכנעני. זאת אומרת, אנחנו גם מחוברים לפנתיאון הכנעני. מה זה אומר הפנתיאון הכנעני? אתה בעצם... משפחת האלים הכנענית.
אבא אל, אמא עשירה, וכל הילדים שרבים אחר כך. ענת, גיבורה, מוחצת, מות, בעל, כל היום מריבות ויללות. זה המשפחה, אבל למעלה נמצא אל, הוא כבר מתכונן לעבור לדיור מוגן ורבים על הירושה שלו. זה אל, יסור אל, ימלוך אל. ודיברנו על השירות, איך כתובות השירות המקראיות? בתקבולת, אדוני בצאתך משעיר, בצעדך משדה אדום. כן, שתי צלעות, ארץ רעשה, גם שמיים נטפו. מי כותב שירה בתקבולת? לפנינו רק הכנענים, לא במצרים, לא האשורים, לא הבבלים, לא החיתים, לכתוב שירה בתקבולת, שככה כתובה השירה המקראית, גם הנבואה המקראית, למדנו מהכנענים, אז יש לנו גם חובות לכנענים. עכשיו, מה אברהם שצעד מחרן, מה הוא הביא לנו בתרמיל? הוא הביא לנו את מושג הנבואה השליחית, לא כמו שיחזקאל קויפמן חשב שזה המצאה ישראלית, כבר במרי ליד הפרת, 118 לפני הספירה, כבר יש שם נביאים שליחים. משיכה, למשוח, משיח, מנהג המשיכה הוא לא מנהג כנעני, הוא לא מנהג מצרי, הוא מנהג שקיים שם באזור של חרן, במיתני ואצל החיתים. אז נביא, משיח, כל זה בא מחרן בתרמיל של אברהם, ועוד ועוד. אז מה שאני אומר, באופן, אם אני רוצה לסכם את זה, אנחנו מעורב ירושלמי, וכל אחד מהאלמנטים שבסלט הזה, הוא לא רק אלמנט גיאוגרפי, באנו משם, לא, זה באנו משם והבאנו X by Z משם, כן? והתרכובת הזאת, שכל המטען המעניין והמיוחד שהבאנו ממצרים וממדיין ומחרן ומכנען, זה הדת המקראית. עכשיו, מה מחבר את כל זה? לא רק מה מחבר, אלא איך זה התחבר? איך זה התחבר? מתי הפכנו מקבוצה שבאה מחרן וקבוצה שברחה ממצרים וקבוצה שהייתה מקומית, מתי נוצרה הישות הזאת שנקראת ישראל, היא כוללת את כל הקבוצות האלה ויש לה תרבות משותפת ופולחן משותף וזהות משותפת. איך ומתי זה קרה? זה השאלה, המסתורין הגדול ביותר. כי דיברנו על מרנפתח, 1208 ישראל, אולי שם בשן חורן, 100 שנים בערך אחרי זה נכתבת שירת דבורה. יש מלחמה בין הישראלים לכנענים, ונכתבת שירת, מתחברת, לא אומר נכתבת, מתחברת שירת דבורה. היא קרובה לאירוע, היא זוכרת איזה כפר קטן שאף אחד אחר כך לא זכר אותו. מרוז, אורו מרוז אמר מלאך אדוני, אורו יושביה, כי לא באו לעזרת אדוני בגיבורים. תראי, לא בעזרת השם, לעזרת השם, הוא צריך עזרה מהגיבורים הישראלים. עכשיו, בשירה העתיקה הזאת, שמלאה צורות לשוניות עתיקות, רקם רקמתיים וכו' וכו', איך קוראים לעם ישראל? עם אדוני. קוראים להם עם אדוני. השם היחיד שנזכר בו זה אדוני. כלומר, הייתה משפחת אלים. איפה היא? היא הוכרעה כבר. נעלמה. בתוך 100 שנה היא נעלמה. אין אף אחד שם, רק אדוני. וכולם מקבלים את אדוני כשם הראשי, ובאים לאיזה מקום פולחן, יש הרבה, אבל החגים הגדולים באים לשכם, אחר כך לשילה, אחר כך לירושלים, וזה מה שמאחד אותם. אז זה הגראונד זירו של העם שלנו, 100 שנה האלה שבין 1200 ל-1100. כן, אלה 100 שנה האלה שבו זה קרה. בין ישראל לעם אדוני. מה קרה ב100 שנים האלה, אנחנו יודעים? מהפכה דתית אדירה. שמי הוביל אותה? המשוררים.
לדעתי. מה הייתה האג'נדה שלהם? מה הייתה האג'נדה שלהם? דת של אל אחד, התנגדות לצלמים, כבר כשהם כבשו את חצור בסוף המאה ה-13, הם הרסו את הצלמים של חצור, הם הקימו 300 כפרים קטנים, כפרירים באזור ההר, אין בכפרירים האלו בכלל צלמים ופסלים. כלומר, יש להם אל אחד, אין משפחת אלים, אין אלות בכלל, סילקו את כל האלות, ואין להם צלמים, הם נגד איקוניות, נגד עבודה זרה. אנוכי השם אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל ומסכה. זהו. אז זה בעצם המוקד, אתה אומר, כן? זאת הנקודה שבה המונותאיזם בא לעולם, לא כשאברהם הגיע מחרן. לא, מה אברהם הביא מחרן לגבי מונותאיזם, אני לא יודע. אבל אני לא משתמש גם במונותאיזם, כי השם מטעה. מונותאיזם בהגדרה המשוכללת, זה לבוא ולומר, כמו שישעיהו אומר, כן, מבלעדיי אין אלוהים. זה לא נאמר בתקופה הזאת, לא אומרים שלא קיימים אחרים, אומרים מי כמוך באלים אדוני, כלומר יש אולי עוד, אבל אנחנו אבל עובדים אך ורק אותך. מבחינתנו, מבחינה דתית, רעיונית, האחרים לא קיימים. זה לא שאנחנו שוללים את הקיום שלהם באופן פילוסופי אונתולוגי, אבל לא מבחינת החיים שלנו. אנחנו עובדים לאל אחד, אנחנו לא מייצגים אותו בפסל ותמונה. זה המניפסט שאפשר לראות אותו בכפרים הישראלים בתקופת השופטים. זה לא מחזיק מעמד. ברגע שמקימים את המלוכה ורוצים להיות ככל הגויים, הגבולות נעשים יותר גמישים ומתחתנים עם נסיכות מפה ומשם ומייבאים כל מיני פולחנים אליליים. תקופת הזוהר של הדת המקראית היא תקופת השופטים. אל תקשיבי, אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. תעמולה מלוכנית. התקופה הטהורה והזכה של הדת המקראית היא בימי שפוט השופטים. כי שם מוזכר רק אל אחד. כי שם יש רק אל אחד, לא עבדו אלים אחרים. הממצא הארכיאולוגי מכחיש את זה. אין צלמיות בכלל, אין פסלים. זה הזמן המכריע, זה הגראונד זירו. אגב, זה בעיניך, זאת ראיית הזהב, לא זה שאין עצמות חזיר, לא בית 4 מרחבים, הצלמיות זאת ראיית הזהב. בסדר, אוקיי, אז אולי גם היו כמה כנענים שלא אכלו. אין כנענים שאין להם צלמים. היחידים שאין להם צלמים והורסים צלמים, זה הישראלים בכנען, לא אחרים. אז תראה, אתה בתור חוקר מקרא. כן. אם ככה, ואתה אומר, אנחנו מעורב ירושלמי, או מעורב כן. ישראלי יותר נכון. נכון. מה האינטרס של המקרא לבוא ולספר לנו סיפור אחר? מה האינטרס של המקרא לבוא ולהגיד, אתם לא מפה, אתם באתם מבחוץ, מחרן, ממצרים? כי באנו גם מחרן ובאנו גם ממצרים. זה כאילו, אני המשלתי את זה במאין באנו, לכמה משפחות שלכולם יש אלבומים מהילדות. ויש שם תמונות, חלק כבר לא זוכרים אותם כל כך, ומחליטים לקחת את התמונות של כל המשפחות ולעשות מהם אלבום אחד. ולספר סיפור שייתן מקום לתמונות של כל המשפחות. זה בעצם מה שהסיפור עושה. הוא מחבר את אלו שבאו משם, ואת אלו שבאו משם, ואת אלו שבאו משם, ומספר סיפור קוהרנטי שיחבר את כולם. אז זה האינטרס של המקרא. לספר סיפור קוהרנטי, אולי המקרא הוא כור ההיתוך הראשון. נכון. עבודה גאונית, עבודת נכון, עריכה גאונית. נכון, זה כור היתוך של מעורב ירושלמי, שרוצה להתחפש למשהו שהוא לא מעורב. יש לנו עוד טקסט מכונן. כן. הטקסט המכונן הנוסף הוא הטקסט שאומר,
בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. אני התווכחתי עם זה, אני הסכמתי, אמרתי, העם היהודי זה לא מתאים לי העם היהודי, יהודי זה מושג מאוחר. העם הישראלי קם בארץ ישראל, דמותו הרוחנית עוצבה בארץ ישראל בתקופת השופטים. אז אפשר לחיות בשלום גם עם המקרא וגם עם בן גוריון. אני מסתדר עם שניהם. אז דיברת על מה היה האינטרס של מחברי המקרא, לייצר כור היתוך שבו כולם ירגישו בבית. מה היה האינטרס של בן גוריון להגיד בארץ ישראל קם העם היהודי, ולא לתת מקום לנרטיב שלו עצמו, זאת אומרת גם בן גוריון עצמו הוא לא קם בארץ ישראל, הוא בא מבחוץ. ראשית הציונות, הציונים שהקימו פה את המדינה, הם לא קמו בארץ ישראל, הם באו מבחוץ. מה לדעתך היה האינטרס של בן גוריון לייצר את מגילת העצמאות עם הנרטיב הזה? האידיאולוגיה של בן גוריון הייתה אידיאולוגיה של כור היתוך. אני חושב שהיא הייתה צורך השעה, אולי היא הופעלה בצורה קצת לוחצת מדי, וכמו שאני חופר בתוך המקרא ואומר, זה בא משם, תודה לקבוצה שבאה מחרן והביאה לנו את הנביא ואת המשיח. אז גם היום אפשר לפתוח ולומר, תודה ליהדות ספרד שהביאה לנו את זה ואת זה, תודה ליהדות גרוזיה שהביאה לנו את זה ואת זה, תודה ליהדות פולין שהביאה, כן, אנחנו עם אחד, אבל כל אחד הביא לנו מאוצרותיו. תודה רבה לכולם. אנחנו ראינו וממשיכים לראות שבעולם הארכיאולוגיה יש את המלחמה הגדולה הזאת בין האסכולה המינימליסטית לאסכולה המקסימליסטית, הארכיאולוגיה המקראית שאומרת כן, הנה הארכיאולוגיה תומכת את הסיפור המקראי, ואת האלה שאומרים מה פתאום, המקרא הוא לא סיפור היסטורי, והם נלחמים אחד בשני. והנה אתה, כחוקר מקרא, סוג של כתוב שלישי שבא ומכריע את כולם. מה היתרון בעיניך, או בוא נשאל את זה ככה, האם זה מקרי שמי שמציג איזשהו פתרון הוליסטי למחלוקת, דווקא לא בא מתחום הארכיאולוגיה, אלא מתחום חקר המקרא? תראי, יוסי גרפינקל הוא ידיד קרוב שלי, הוא מתארח אצלי הרבה בבית, ואני גם ביחסי ידידות עם ישראל פינקלשטיין. צילמנו יחד איזה סרט של שיחה בינינו, שיחה מאוד ארוכה. ואני חושב שיש לי מה ללמוד משניהם. אני לא בעד מריבות ענקיות ועמדות קיצוניות. ויש דברים ללמוד. הנה הסיפור הזה של פינקלשטיין שהזכרתי, המחקר הזה על השלדים הכנעניים. פוקח עיניים. מה, אני לא אקשיב לזה ולא אלמד מזה לצרכה את מה שחשוב ללמוד? הוא לא דיבר על אברהם, אבל אני מדבר על אברהם. אז אני רוצה לשמוע מה שיש להגיד בירושלים ומה שיש להגיד בתל אביב. אני לא עושה חרם לא על אלו ולא על אלו, ואני מביא מתוך המקרא את הדברים שאני חושב שאפשר להביא. ולדעתי זה הדרך שבה צריך ללכת. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, אני מניחה שאתה מרגיש בנוח לענות עליה, כי אני מכירה אותך קצת. אתה גם אדם שאני לא יודעת איך אתה מגדיר את עצמך, שומר מצוות, מאמין, תגדיר את זה איך שאתה רוצה, ואתה באיזשהו אופן אומר, התורה, התנ"ך, המקרא, זה לא כמו שזה כתוב. יש פה שילוב עם כאלה שבאו מפה ומשם ותעודות היסטוריות וכו'. איך אתה חי עם הדבר הזה כאדם דווקא שומר מסורת? אני יודע שתמיד היה גיוון ותמיד הייתה מחלוקת, גם בתקופת המקרא וגם בתקופת חז"ל וגם בימי הביניים. ואני מאמץ את הפלורליזם של היהדות העתיקה ואומר אלו ואלו דברי אלוהים חיים, ואפשר להסתדר בתוך עולם של מחלוקת. יש לי ספר שקראתי לו באנגלית
The Divine Symphony. מה היתרון של סימפוני? שיש הרבה קולות. יש הרבה קולות, הם לפעמים במתח, אבל הריבוי של הקולות והמחלוקות והוויכוחים, כל עוד שהם לא חורגים למקום של אלימות ושל שנאה, זה דווקא דבר מבורך. ואתה במידה מסוימת, אתה אומר, המקרא הוא ביטוי של הפלורליזם וההרמוניה הזאת. נכון, תסתכלי בדפים הראשונים של המקרא. בפרק א' יש לך סיפור בריאה, ובפרק ב' ג' יש לך סיפור בריאה אחר. כל מי שקורא את זה בעיניים הכי תמימות, רואה שזה שני סיפורים שונים. אז מה אומרים לנו אורחי המקרא, אורחי התורה? מה הם אומרים לנו? איך נברא העולם? איכא דאמרי ב7 ימים והאדם נברא בסוף. ואיכא דאמרי בלי מניין ימים והאדם נברא בתחילה ואחר כך החיות והאילנות וכו' וכו'. איכא דאמרי הגבר והאישה נבראו ביחד. ואיכא דאמרי קודם נברא הגבר והאישה אחר כך נבראה מצלעו. אלו ואלו דברי אלוהים חיים, אין צורך לפסוק הלכה, כי זה לא הלכה. נציע לפניכם את המסורת הזאת ואת המסורת השנייה, שתיהן יחד תאשרנה את העולם שלכם. זה מה שאני שומע כשאני מתחיל לקרוא את ספר בראשית. ראינו שיש מחלוקת בין אסכולות בארכיאולוגיה התל אביבית, ירושלמית, בשאלת מאין באנו. אבל מחלוקת דומה, לא פחות חריפה, לא פחות אמוציונלית, יש סביב השאלה, שאלת קיומה של הממלכה המאוחדת, הייתה או לא הייתה? האם, או יותר נכון, האם הייתה אימפריה גדולה בראשות דוד ושלמה, שהשתרעה מקדש ברנע ועד מבוא חמה, או שדוד היה איזה מנהיג שבטי, מקומי, זוטר, וכל הסיפור הזה לא היה. איפה אתה מוקם במחלוקת הזאת? אז קודם כל, הממלכה המאוחדת כבר הייתה לפני דוד. שאול, הוא היה משבט בנימין, והוא מלך על כל שבטי ישראל. אנחנו רואים מבחינה טריטוריאלית, הוא רודף אחרי דוד בצוקי היעלים של ליד עין גדי, הוא מסתובב בכרמל וזיף ומעון בדרום הר חברון, כלומר הוא בדרום, הוא מובהק באזור של נחלת שבט יהודה. מצד שני, הוא מגיע לאזור הגלבוע ועמק יזרעאל, זאת אומרת הוא שולט בו זמנית גם על יהודה וגם על נתחים נכבדים משבטי הצפון. אבל זה נכון לסיפור המקראי. את יודעת מי גדול המתלהבים משאול? ישראל פינקלשטיין. הוא מאמין בכל אות שכתובה על שאול, ושאול הוא יכיר ליבו. אז אמרתי לו, ישראל יקירי, אתה, למרות ששאול לא נזכר בכלל בתעודות חוץ מקראיות, אתה מקבל את זה כעובדה היסטורית. אם אתה מקבל אותו כעובדה היסטורית, אתה צריך לקבל שהתחלנו עם ממלכה מאוחדת. אז בעצם דוד ושלמה מרחיבים את הממלכה המאוחדת של שאול. את שואלת על האימפריה, אבל לא יודע אם הייתה אימפריה כל כך רחבה. הזכרת את חמת, מאוד מעניין. כולם אמרו, מה זה חמת? תוי מלך חמת, מאיפה בכלל באו השטויות האלו, פנטזיה של הסופר המקראי. מה רוצה הגורל? ממש בשנים האחרונות התחילו לחפור שם, לפני המהומות הגדולות בסוריה, באזור אל-חמה, חמת המקראית. ומה התברר? שהיה שם מלך שקראו לו תאיטה, והייתה לו ממלכה שבין השאר אחד השמות שלה היה פלסטין. זה הייתה ממלכה צפונית של פלישתים, תגליות מרתקות. יש שם גם שמות יהביסטים בשושלת הזאת. סיפור נורא נורא מעניין. אז אני לא רוצה להיכנס לכל הפרטים. אז אני לא רוצה להגיד עד חמת, אבל קשרים עם תוי מלך חמת היו והיו. אז בשורה התחתונה אתה אומר, כן, הייתה ממלכה מאוחדת. הייתה, מי שמעיד על פירוק הממלכה המאוחדת, זה ישעיהו בן אמוץ,
בפרק מאוד מאוד שיש עליו הסכמה רחבה, הוא חלק ממה שנקרא ספר הזיכרונות של ישעיהו, הוא אומר, יביא השם עליך ועל בית אביך ימים אשר לא באו מיום סור אפרים מעל יהודה. זאת אומרת, ישעיהו במאה השמינית בירושלים יודע שאפרים ויהודה היו ביחד, ואפרים שרה מעל יהודה. אני מציע להקשיב לפסוק הזה בישעיהו פרק ז' בקשב רב.